רוצים להגיד ערב טוב לחברת הכנסת גלית דיסטל אטבריאן, ערב טוב לך. ערב טוב. מה שלומך? אתה יודע, טרודה מאוד, עסוקה מאוד, מודאגת מאוד, לא כל כך מבינה את המציאות הפוליטית שנקלענו אליה, ועושה הכל כדי לשמר את היציבות של הקואליציה כרגע, ובעיקר את מי שעומד בראשה. תסבירי, מה זאת אומרת את לא מבינה את המציאות הפוליטית? את לא מבינה את ההתנהלות של הקואליציה? את לא מבינה את ההתנהלות של הליכוד? מה את לא מבינה? יש פה ליקוי מאורות שמטריף אותי ממש. נורא ברור כרגע מה המשחק הציני שעומד מאחורי המשחק של כל הסיפורים החרדיים. יש פה סחטנות פוליטית פאר אקסלנס. יש פה נציגים של מפלגות חרדיות שאומרים לי, ואומרים לכל מי שמוכן להקשיב, שגם היום באים אליהם נציגים מהשמאל ואומרים, בואו אלינו, תקבלו הכל. גם היום. בוודאי, רק אם תישארו עם הימין, אנחנו נרעיב אתכם. נרעיב אתכם. ואנחנו, במקום לומר תודה למפלגות החרדיות שמפסידות את עולמן, גם בקרב הציבור שלהם, כבר אין להם מילים, הרי הממשלה הזו נתנה לחרדים הכי פחות. הכי פחות, דברים הכרחיים, משכורות למורות, תקציבים לילדים, הכל נלקח מהם, והם עדיין שומרים אמונים לגוש הימין, וקמים מתוך הליכוד אנשים שפשוט משרתים את הנרטיב של השמאל, את הסחטנות. יש בך כעס כלפי חלק מחברייך בליכוד, על זה שהם משרתים את הנרטיב של השמאל? אני לא יודעת אם זה כעס, אני חושבת שמדובר בחוסר הבנה. כשאמרתי שאני עסוקה, התכוונתי לזה, אני מהבוקר עד הערב, הולכת חק-חק, והם מתרבים, ואומרת להם, חבר'ה, תבינו מול מה אתם מתמודדים, ותבינו מה עומד מנגד. שבע חזיתות ואופוזיציה שמוכנה היום להפסיד את המלחמה ולהקים מדינה פלסטינית. ויותר מזה, ולכת לבחירות, ובבחירות אני מניח שחלק מחברי הליכוד לא יחזרו הביתה לכנסת, כי זה יהיו בחירות קשות לליכוד, ככל הנראה, וגם הם יהיו טובות. לא יחזרו לכנסת אלא הביתה. הם ילכו הביתה, זהו, אז כאילו אני מנסה להבין את האינסנטיב, זה המסוכן. את האינסנטיב שלהם. לא, מה האינסנטיב של אנשים, נגיד יולי, נגיד אומרים שיולי רוצה להיות נשיא, אוקיי? והוא מכין את עצמו לקראת נשיא. איך הוא יקבל נשיא מהחרדים? או ראש ממשלה. או ראש ממשלה. מי ייתן לו להיות ראש ממשלה? אתה יודע, שלוחשים לך מספיק באוזן, אתה מתאים. האמת, אתה יכול להיות ראש ממשלה. כן. אני יכול להיות נשיא הגלקסיה, חביבי. אז בוא נראה את הקטע, בוא נראה את הנאום של הבקנט, הוא משמעותי ונמצא ממנו. בוא נראה את הנאום שלנו. בבקשה. קדימה. אדוני ראש הממשלה, חוסר הממלכתיות הזו כנראה הציל נפשות רבות, כנראה הציל את המלחמה. אני יכולה להבין מה זה להיות ראש ממשלה של מדינה שכל העולם נגדה, שהולכת לקרב בצפון, כנראה אחד הגדולים, אם לא הגדול והעקוב מדם, כשאין לך את התחמושת. אבל אתה, אדוני ראש הממשלה, קיבלת עגבניות רקובות על המהלך הזה. מכיוון שהוא לא ממלכתי, מכיוון שתקשורת שלמה שתתה לך את הדם עם קשית. ואת יודעת, שואלת, קודם כל, נאום חזק ונאום יפה, אבל שואלת עצמו, אתה צופה, מה קורה, איפה את נמצאת, ביחס שלך לראש הממשלה, כי השמעת עליו ביקורת, עכשיו את תומכת בו, איפה אנחנו עומדים? ולא רק זה, לא עוד זה ועוד זה, אנחנו לא נראה את הקטע, כי באותה רעיון שעשית ב-13, אנחנו לא נראה אותו. נכון. בכוונה, לא צריך להראות. את בעצם באת ואמרת, התנצעת, לקחת אחריות וכו'. הם לא לקחו אחריות, הם רק מגדילים, הם רק לוחצים עוד. עשית טעות. זה החובה שלנו. זה החובה שלנו. אנחנו כרגע צריכים, אנחנו ימין. ימין זה לא רק כלכלי, וימין זה לא רק ביטחוני, וימין זה לא רק ממשלה. ימין זה להחזיק את הדבר הזה שנקרא עם ישראל. החובה שלנו ללמד זכות אחד על השני, כשהמדינה מתפרקת באמצע שבע חזיתות, דווקא המהלך הזה היה המהלך הכי ימני שיכולתי לעשות. הוא נעשה מתוך אחדות לישראל, אבל... את אומרת שעשית שינוי, עשית שינוי בגלל המלחמה? הוא נעשה לא נכון, הוא נעשה לא מעובד, אני הייתי בטלטלה מאוד גדולה. אבל המטרה שלי הייתה, באמת עכשיו, כשאני רואה שאנחנו באמת בסכנה קיומית, בואו נתלכד, זה החובה שלי. את מצטערת על המהלך הזה? אלא כיהודיה, אני מצטערת על האופן שבו זה נאמר, אני מצטערת על האופן שבו זה הוצא, כי זה היה רעיון של שעתיים, שבו הדובר שיושב כאן בסוף הרעיון אמר לי, גלית, את ביביסטית חסרת תקנה, בתוך הרעיון הזה 20 דקות אני רבה עם ליאור קינן על יאיר נתניהו, אבל כשאתה מוציא 11 שניות, ואף אחד לא רואה את... בוא נגיד, אם כולם היו רואים את השעתיים רעיון, 11 שניות האלה היו מתנדפות. אבל גלית, אבל את יודעת, את לא ילדה, כאילו, אנחנו מכירים פה מזמן, אני מתכוון, כאילו, איך לא הבנת שעשו עלייך סיבוב? לא הבנת שכאילו... אני מסכימה שזאת הייתה טעות, אבל הלאום שקרה לי מהטעות הזאת, אנשים שעמדתי לצידם,
עשור שלם, אנשים שכל פעם שמישהו הותקף, בין אם בתקשורת ובין אם בפוליטיקה, גלית עמדה ראשונה, אף אחד לא הרים טלפון, אף אחד לא שאל אותי, גלית, מה היה שם? כולם ירו עליי באמת במתח שגרם לי בפעם הראשונה בחיים שלי לקפוא, אפילו הבהרה. פשוט נכנסתי מתחת למיטה ולא רציתי לצאת. המשבר הזה היה משבר מול חברים טובים, מול אנשים שבאמת קיבלו ממני תמיד רק טוב. כל אחד ואחד מהאנשים שתקפו אותי, כשהם היו בצרה, אני הייתי הראשונה להגן. זה נשמע שאת עדיין, עדיין בליבך, עדיין יש ליבך כבד. אני משתדלת שלא. אני משתדלת שלא, אני עובדת על עצמי בעניין הזה, אבל וואלה, זה היה שיעור ראשון במה זה פוליטיקה. אבל זה פוליטיקה. כן. פוליטיקה צריך עורבה, את יודעת. לא, לא יודעת. לא? אני יודעת שאני שחקנית נשמה. אני יודעת שגם מגישים מהערוץ הזה, שהיו צריכים עזרה, ודיברתי איתם גם בטלפון והזכרתי להם את זה. כשאף אחד לא היה, אני התייצבתי, מהרו להפוך אותי לשמאלנית, למתחנפת לשמאל, אל תציץ על הראל, זה לא הראל. אני לא דיברתי על זה, אני כעסתי עליה, אבל אמרתי, אני לא מתייחס, אני יודע בדיוק על זה, אני לא כותב נגד. ומי שאני מתכוונת אליו קיבל ממני עזרה כשאף אחד לא היה שם. אני רבתי עם כל העולם ברשתות למענו. טלפון הוא לא הרים לי, גלית, מה היה שם? כי הייתי אומרת לו, אני ביביסטית, אני ליכודניקית, זה היה מהלך דתי, כי אני חוזרת בתשובה, והפחד שיש לי מהקדוש ברוך הוא, שבעולם של מעלה אני אשפט על זה שלא עשיתי שום דבר כשמדינת ישראל נקרעת, זה היה אינסנטיב, לא אחר. מסכימה שהוא יצא הפוך, מסכימה שהוא יצא לא מעובד, אבל מפה ועד לומר לי, את מביאה את כל הימין ומשפילה אותו כאילו הימין התנצל, שם ברעיון אני אומרת, אחי בקטן, חברים, בן זוג, שכנים, על עצמי. מה שעשו לי, באמת, בזמן שאני גם ככה עוברת דברים לא קשים ושומרת על נאמנות וסותמת את הפה ולא אומרת את מה שעברתי בשנה האחרונה ולעולם גם לא אגיד כי הנאמנות שלי לראש הממשלה היא טוטלית. טוטלית. תשמעו, היה לי קשה. ועדיין קשה אז לי. אז בוא ניקח אותך לנושא אחר. אני חושב שמאוד מאוד קשה. בוא נסיים מודה ועוזב ירוחם ונמשיך. כן, כן. אני גם אגיד לך משהו. תשמע, אנשים... הרי זה כל הקטע. וזה אנשים צריכים להבין. שאתה מגיע לרשתות האלה, לאנשים האלה. אלה באמת, הם עובדים בשביל להפיל את הממשלה. הם עובדים בזה. הם עובדים כדי להפיל אותם בפח. אני בחיים לא הייתי, אומר אמיתי, בחיים לא הייתי הולך להתראיין אצל דבר כזה. אבל טעויות עושים. אני אגיד לך למה הלכתי להתראיין, ועל זה אני לא מתחרט. אני רוצה להרים לך למשהו יותר טוב, שתוכלי לדבר על הוועדה. רק במשפט אחד, רק במשפט אחד. כרגע, באמת, על הימין, אנחנו רואים מה קורה בשמאל. הימין חייב, חייב, מחויב רוחנית ודתית להחזיק את הסיפור הזה שנקרא עם ישראל, ללמד זכות. אתמול הייתי אצל ללי דרעי, ללי אמרה לי, גלית, אני מבקשת ממך, אם את רוצה לתת את המורשת של הבן שלי שנפל, תלמדי לתת זכות ולמצוא את החן גם ביהודים שנמצאים בצד השני של המפה הפוליטית, והיא צודקת, ואני אמשיך לעשות את זה, ואני אמשיך להישאר ימנית מאוד מאוד, נאמנה מאוד מאוד, כפי שראיתם במליאה, הרבה מאוד חברי כנסת מהליכוד כרגע מתחבאים, מפחדים. ממה מפחדים? לא יודעת, מרגישים אולי שהספינה מתערערת. אני רואה ראש ממשלה שנמצא לבד. לבד, במערכת חייו, כל הניסיון שלו התנקז לימים האלה. את בקשר איתו בשבוע האחרון? בוודאי, אני ישבתי איתו שבוע שעבר שעתיים. מה הסיפור של יולי? מה הוא רוצה? אני לא מבינה מה שיולי רוצה, אני מבינה מה יולי אומר. יולי אומר שהוא רוצה הסכמה רחבה. זה תמימות, הוא לא מבין שכרגע כל הסיפור... איזה סיכוי, הם רוצים להפיל, יש להם עד סוף מושב הקיץ, להפיל את הממשלה. מה, אנשים לא מבינים את זה? ומה הם חושבים יהיה אחר כך? מה, לא יהיה פריימריז? עזוב את זה, לא רק שלא יהיה פריימריז, מה שיהיה אחר כך, אם השמאל ישלוט, זה שפתאום הסיפור של החרדים יושתק, ופתאום אף מהדורה לא תיפתח עם זה שהם לא מתגייסים. כל מה שהחרדים צריכים לעשות זה להצטרף אליהם, ותראו איך האליטה תעבוד מהמם, פשוט הסיפור נתנו להם את זה כבר, אנשים שוכחים. בבית הנשיא, במתווה הרפורמה המצ'וקמק, ששמנו, לא מצ'וקמק, של רוזנאי, אז חלק מהדברים היה שהחרדים יקבלו חוק פטור, אתה מבין? הם בשביל, הרי כל פה זה עניין של משאבים ושליטה על משאבים ושליטה של האליטות על הכוח. ולכן הם יכולים לעשות הכל, החרדים לא מעניינים. תגידי, חברת הכנסת תבריאן, כמה את מופתעת, מוטרדת, עמומה, תבחרי את המילה מההתנהלות של חלקים בשמאל, זה לא כולם, יש שמאל ציוני שנלחם. נדבר על השמאל הקיצוני ששורף את המדינה פשוט. כמה את מופתעת מזה? את יודעת, אני זוכר אותך, היינו אחד בפטריוטים, אני למשל, אני לא חשבתי שזה יגיע לכאלה דברים. אתה לא מופתע? אני בשוק. אני לא, אני לא מופתע, אני ידעתי מי הם. אני מופתע. מי שפירק מופתעת. כן. היום שאני קוראת שדוד גרוסמן, פרדו ואהוד ברק מפרסים בניו יורק טיימס הודעה,
אל תיתנו לראש ממשלת ישראל לנאום בזמן שאנחנו באמת, הילדים שלהם והנכדים שלהם, כן, נכתוב נגד זה. לא מפחד, אם מותר להם להגיד בוגד, אז אנחנו נגיד עליהם. בדיוק. אתם, מה שאתם עשיתם, ללכת לעיתון אחר ולעשות את הדבר הזה בזמן מלחמה, זה הכי קרוב שיש לשורש בגד. אני מסכימה. אני מסכימה. ואם יש לכם בעיה, אתם מוזמנים לעצור אותי, וזה אני אחזור ואסביר את זה גם. שים לב מי יהיה שם. ראש מוסד, רמטכ"ל, שר ביטחון, סופר שהוא סופר לאומי. יש פה אנומליה. אנחנו מולכים על ידי אליטה עיוורת, עיוורת, עם מפוקח מאוד, עם עיניים פקוחות מאוד, פטריוטי מאוד, שמוכן לשלם את המחיר הגדול ביותר, כל משפחה, כל בית בישראל, העם הזה, הוא נפלא שמאל וימין, לגמרי, אחד, מול אליטה שהיא מיעוט, פוסט-ציוני, שכרגע מוכנה להחריב את הבית רק כדי לקבל את השלטון. תגידי, לדעתך הממשלה יוצאת למושב הקיץ ולא קורה כלום? כי חורשים מזימות שם. אם היית שואלת אותי את השאלה הזו לפני 4-5 ימים, הייתי אומרת, אנחנו צולחים את המושב, זה עד ה-28 ביולי, ואחר כך זה כבר משחק חדש. פה אני רואה את חוסר המשמעת הקואליציונית שלנו. של הליכוד. של הליכוד, של הליכוד. היום שמעתי את אלי כהן, שר החוץ, ששואלים אותו את זה, אומר את המנטרה שתמיד אמרנו, הליכוד היא מפלגה תוססת, היא דמוקרטית. לא, לא הפעם. לא הפעם. זה רגע דרמטי מדי, הסכנה גדולה מדי, ונתניהו חשוב לשמור עליו מדי כדי לצאת להרפתקאות ולשאת חן בעיני אלוהים יודע מי. כרגע לסתום את הפה, משמעת קואליציונית, ולא להניח לראש הממשלה שדמו מותר לעמוד לבד בחזית בלי שאף אחד מגן עליו. אני עליתי אתמול לנאום, כי אחרי שעתיים שישבתי איתו בחדר אמרתי, אלוהים, הבן אדם הזה לא רק שהוא לבד, הוא גם צריך לעשות בייביסיטר בתוך המפלגה. זה לא ייתכן. חבר הכנסת גלית דיסטל אטבריאן, תודה רבה לך ושיהיה לך בהצלחה. דברים נכוחים. נכוחים. לא? כן, ככה, תמיד היה לנו קשה. היהדו, ממשיכים תמיד קדימה. תמיד קשה עם קין, זה ביטינסקי כבול הזמן. אמר, אין קין, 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 קין.